בסייעתה נשמע המשיכים מלכי סטילה סודיים, סימן קופסה מרבייז, אגבויה ושפשוף היודיים בנטילה ובו יהיו צעיפים. ראשית כל מובא כאן נידון מוסופים האם אפשר לטול ידיים לסעודה בשירותים או באמבטיה בחדר רחצה. אז יש מקילים בשעה שדחק, אבל כמובן שייזהר לברך את הברכה בחוץ. אבל יש אומרים שבאמבטיה אפשר להקל, בשירותים אי אפשר להקל. ויש מקילים גם במקלחת של מקווה, אם רוחצים שם רק בצונן ולא בחמים. אבל החזון איש מחמיר מאוד, והוא כותב שנטילת ידיים בשירותים לא מועילה כלל, ואפילו שהוא רוצה לנגב את ידיו בחוץ, המים עדיין על ידיו זה לא מועיל, ואפילו אם נטל ידיו כדין ואחר כך הכניס את ידיו לשירותים, בטלה טהרת ידיו וצריך נטילה מחדש. אז נעבור לדברי המחבר. המשתפרו הוא מקדים הקדמה קצרה. כמו שהראינו בסמל קנח, חז"ל גזרו שכיוון שידיים עדיין מסקוניו יסיים, אז הידיים טמאות. לפני שהוא אוכל לחם הוא צריך לטהר אותם ברביס מים. אומר המשתברות צריך ליטול שני פעמים על ידיו. למה? בשפיכה הראשונה הוא מטהר את ידיו, אבל המים עצמם נטמאים מהידיים שלו, השפיכה השנייה מטהרת אותם, את המים האלה, ונגמרה טהרת הידיים. אבל כמו שנראה לאלון, אם הוא שופך רביעית בבת אחת על שתי ידיו, או רביעית שלמה על כל יד ביד, אז לפי רוב הפוסקים לא צריך למים שניים, כי רביס לא נטמאים המים. עכשיו כבשר הציונום הוא כותב, שמה שאמרנו צריך ליטול פעמיים, זה קדש הראש ואו יתפוסקים. אבל הרש חולק שאין חובה, כי הוא סובר נכון שהמים נטמעים, אבל הוא מנגב אותם. אז ממילא, ידיו נשארות טהורות. שער ראשונים חששו, שם עוד לפני שהוא ינגב, יד אחת תיגע בשנייה ותטמא אותה. ולכן באמת גם לדעש שער ראשונים, אם מיד אחרי שהוא נטל רק פעם אחת, אפילו פחות מרביס, הוא ניגב את ידיו, אפילו שלא עשה קטקונוס חכומים, עלתה לו הנטילה בדיעבד, כרי למעשה ידיו טהורות. לכן נראה בשוכנות חלמון סביב חס, שאם נטל מים ראשונים לגבי ידיו, עלתה לו נטילה. אז לפי הרעש, ואף לכתחילה, לפי שאר הראשונים, זה רק בדיעבד. אבל החזון איש כותב, שאם הוא נטל פחות מרביס, לכול העלמה אין ידיו טהורות אם לא נטל מים שניים, ולא יועיד לנגד ידיו אחרי מים ראשונים הפחות מרביס, אפילו בדיעבד. עכשיו כך, בגימור עשויתא אמרו, שהנוטל ידיו צריך להגביע ידיו כדי שלא יצאו מים מחוץ לפרק ויחזרו ויתאמו את הידיים. אז לפי רוב המפורשים הכוונה היא כך, חוששים שאחרי שהוא נטל מים ראשונים, אז המים הראשונים האלה, פחות מרביעית הרי יטמעו, יצאו חלק מהם חוץ לפרק, דהיינו למעלה ממקום הנטילה שתיקנו חכומים, דהיינו על הקנה. עכשיו שהוא יטול פעם שנייה מים שניים, אז אפילו שהמים השניים יגיעו לשם, הם לא יטערו אותם, כי מים לא מטערים מים, רק במוקם הנטילה, אז המים מטערים. ולכן, אם הוא לא יגביה את ידיו, חוששים שהמים האלה טמאים אחרי שהוא יטול פעם שנייה, יחזרו לתוך הפרק ויטמאו את הידיים. ולכן, אפילו אם נטל כל היד עד מקום החיבור עם קנה הזרוע כפי מנהג העולם, צריך להגביה. אבל יש חולקים, שאם הוא נוטל כל פיסת היד עד הקנה כפי מנהג העולם, לא חוששים חשש כזה רחוק, שהמים יצאו חוץ למקום הזה ויחזרו אחרי הנטילה השנייה, אלא הם מסבירים שהחשש הוא באופן... שהוא נטל כדעס עשרה בפוסקים, שזה עיקר השיעור רק את האצבעות שאז חוששים שהוא לא יכול לצמצם ליטורק את האצבעות אז ייתכן שבנטילה הראשונה אז נשפר גם קצת על פיסת היד והמים האלה נטמעו והמים השניים לא הגיעו לשם אם הם היו מגיעים לשם הם מתארים אותם אולי המים הראשונים הוא נטל רק עד האצבעות המים הראשונים נטל קצת יותר ואז אם הוא לא יגביה ירדו המים מעטים למטה על אצבעותיו ויטמאו אותם אז יש לנו כאן שתי דעות, וכמו שנראה לאלון, המחבר סומך להקל על הדעה השנייה. אז נעבור לדברי המחבר. הנויטל משנותי ידיו צריך להגביה יודו, דין הוא רושץ, בואי סובות מתנירה למעלו, שלא יצאו מים חוץ לפרק, ויחזרו ויתר מיודיים, כמו שהסברנו. הלוש המחבר הוא רק הנויטל צורך, בדיעבד אם לא יגביה משמע, שלא יוכריב ליטול שנית, אלא אם כן הוא רואה שיצאו מים חוץ לפרק וחזרו. אבל החזון איש כן מחמיר באופן שהוא השפיל, כי מסתום ירדו מים והם טימאו אותו. עכשיו כך, מתי צריך לגבה ידיו? אומר המשתברו כך, כל העניין הוא מיד אחרי הנטילה השנייה עד הניגוב. כי אחרי הנטילה הראשונה אין עניין. כי הנטילה הראשונה הרעמים נטמעים. ואז ייתכן שמים יצאו, וגם אם יחזרו אל הכף הפ... היד, לא אכפת לי. כי הנטילה השנייה תתר גם אותם. ולכן אחרי הנטילה הראשונה אין עניין להגביה. רק אחרי הנטילה השנייה, אז חוששים שאחר כך, אחרי הנטילה השנייה, יחזרו מים הנטילה הראשונה מחוץ לפרק, והם יטבעו את הידיים. אבל החזון איש חולק, הוא סובר, כל מה שהמים השניים הם מתארים זה דווקא מים שנטבעו שבאו עליו דרך נטילה. אבל אם יחזרו אחרי הנטילה הראשונה מים שחוץ לפרק, שזה לא דרך נטילה, יחזרו אל היד, המים השניים לא יתארו, ולכן... צריך תמיד להקפיד אם הוא נוטל פחות מרבעיז בבת אחת, שמתחילת הנטילה עד אחרי הניגוב, הידיים יהיו, בגוב... יהיו בגובה. למיינס המשתברור עצמו מסיים שטוב להיזהר שגם את נתינת המים גופה, ידיו יהיו מוגבהים. ולדעס הרשבו זה מעיקר הדין. אומר המשתברור, אי אפשר לקיים מצוות הגבהת ידיו, אלא אם מישהו אחר נוטל לו ידיים. אבל אם הוא עצמו שופך, אז מה קורה? הוא נוטל את הכלי ביד שמאל, ונוטל את יד ימין. כשעכשיו נוטל את הכלי ביד ימין, והוא שופך על יד שמאל, אז הוא בהכרח משפיל את ידיו. ולכן באופן שהוא עצמו נותן על עצמו את הידיים, הוא צריך באמת להקפיד, ליטול כל יד ברביס, ואז הוא יצא מכל השאלה. אם אין לו מים רק בצמצום, יש לו רק רביעית אחת, הוא לא יכול ליטול כל יד ברביעית שלמה, אז יעשה את העצה שנראה בעזרת השם ברמו, נראה בהמשך הסעיף בשיעור הבא. עכשיו כך, הבחב"א כותב שצריך להגביה יודו דהיינו ראש רושץ בויסוב. מביא המשתברו שתי פירושים. פירוש ראשון שהכוונה לדעס הפוסקים שמספיק את האצבעות פיטול, אז אומרים את האצבעות לדעס הפוסקים צריך לטללה כל היד, צריך להגביה את כל היד. יש מפרשים שגם זו הכוונה, ראש אצבעו יוסר מגביה את כל היד, אלא רוצים להסביר את אופן ההגבהה, דהיינו, באופן שראשי אצבעותיו למעלה והקו והזרוע יהיו למטה מהם. המשך השיא בעזרת השם בשיעור הבא, עד כאן הדף היומי.